חצי שעה. שנייה, דקה. הגעתי לה. הרב שמחה, בן רחל בלזיל הכהן, בן רחל בלזיל, נשמע, תוקח את זה. תתן זה לזה, זה. לא, רגע, זה נתן זה לאמא שלך. זה לגבי אמא, אם נשמעת, הרב שמחה הכהן. תוקח, תתן זה לזה, אם נשמעת, רב שמחה הכהן, בן רחל בלזיל, בן רחל בלזיל, ככה זה. זה חדיף לדעות, זה דמור, זה כפרתו. ‫לפיין בסדר היום, ‫שמעי כולם, כן, אמר, ‫לא יודעים, כן, זה יביא אליי לחבור. ‫זה לא סליחה, זה לחבור. ‫זה לחבור, יא סליחה. ‫זה גם אני אוהב את זה. ‫הנה זה כבר, ‫לא יודע, אני לא חזר. ‫זה לא חבר, זה לא חבר, זה היה לא. ‫זה לא חבר, זה לא חבר, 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 ‫זה לא חבר, לא, לזוז, אף אחד, במקום, בכוח נפש. בבקשה.